עוד. אוקיי, הרינו אוקיי. מקליטים. אז היום זה יום שני, ה-11 לאוקטובר. שלמה, תנמיך טיפה. יאיר. כן, ה-11 באוקטובר, והיום זוהי הפגישה מספר 118, של Learn Yiddish Online. אני שוב מזכיר ששכחנו בפגישה 116, אחרי הפסקה של חודשיים, מרוב התרגשות שכחנו להקליט את 116, את 117 ביום רביעי הקלטנו, עדיין היא לא הועלתה ליוטיוב, ואנחנו מייחלים שזה יעלה כמה שיותר מהר, כי יש לנו הרבה עוקבים מחוץ לפגישות, והם אפילו כתבו לי שהם מחכים לראות את ההקלטות הבאות מאז שחידשנו את הפגישות. אני מזכיר שאנחנו מנסים לקרוא, להבין ולהרחיב קצת על סמך מאמר שמרים טרין ואני פרסמנו בז'ורנל אויפנשוול לפני כחודש, על עדותו של חיים גראדה על הסופרים הסובייטיים כותבי יידיש בברית המועצות בזמן מלחמת העולם השנייה. חיים גראדה היה פליט שם, הוא ברח מווילנה לרוסיה, והוא הכיר אותם אישית, ועדותו על ההיכרות שלו איתם, ועל הסביבה שבתוכה הם חיו, וההשפעה והלחץ של המשטר הקומוניסטי על כתיבתם, זהו מסמך היסטורי שלראשונה חיים גראדה הרצה על התופעה הזאת ב-1958, אבל עד היום זה לא פורסם. ובאויפנשוול שהופיע לפני כחודש, פורסם הפרק הראשון, מרים טרין ואני כתבנו מבוא של 2 עמודים, וכל היתר זה עדותו של חיים גראדה בהרצאה פומבית בפני הספרייה הציבורית במונטריאול, בפני קהל יודעי יידיש, ואנחנו פענחנו מהקלטה את ההרצאה הזאת, ובגיליון האחרון פורסם החלק הראשון, שעוסק בהיכרות האישית שלו עם סופרי יידיש בברית המועצות, לפני שנרצחו על ידי סטלין ב-12 באוגוסט 1952. הוא הכיר אותם בימי המלחמה, 43-44. החלק השני של המאמר שלנו יופיע בדצמבר באויפנשוול, והחלק השני עוסק בפואטיקה הקומוניסטית והלחצים על סופרי יידיש לכתוב על פי עקרונות של הסוציאליזם, הריאליזם הסוציאליסטי, האידיאולוגיה הקומוניסטית, ובזה יש, על פי מה שגראדה מספר, הסבר מאוד ברור ובהיר באיזה לחצים עצומים סופרי יידיש בברית המועצות חיו בימי מלחמת העולם השנייה. וזה לא מקרה שגראדה קורא להרצאה שלו הזאת ציזנן די סובייטיש יידיש שרייבר גוון מרנן, האם הם היו אנוסיים, זאת אומרת האם הם כתבו בצורה אחת אבל התכוונו למשהו אחר.
אנה עוד לא הגיעה. עדיין לא. עדיין לא. אני תכננתי שההרצאה הזאת של גראדה תופיע באויפלשוול באוגוסט, אבל באוגוסט אנחנו עשינו הפסקה ואויפלשוול הופיע רק בספטמבר. אבל הכוונה היא שלקראת 70 שנה לרצח סופרי יידיש בברית המועצות, זה יהיה, נפתח את זה לציבור, מה שגראדה יש לו לספר כעד, כן, כעד ישיר לגורלם של סופרי יידיש כסופרים. יאיר, אתה רוצה בבקשה לקרוא? כן, העליתי, יאיר זה מאיך, חיים גראדה is der jüdischer ליטרטור, ואחר כך צריך לעבור לעמוד הבא, ששם ממשיכה ההקדמה. כן, אני רוצה להגיד לפני שיאיר מתחיל, שהיססתי מכיוון שיש לכם הטקסט שצילמתם, שלחנו לכם, אבל זה טוב שאת מעלה את זה, כי זה יהיה טוב ביוטיוב, כאשר אלה שעוקבים אחרינו יוכלו לראות גם את הטקסט. כי להם אין, כן, להם לא שלחתי. יש לנו איזה, נדמה לי 2,200 איש ויותר שעוקבים אחרי העניין. בבקשה, יאיר. חיים גראדה is in der jüdischer Literatur ein Unikum, sei, weil zeichnet sich als der Poet und wen Poet המילה? פרוזאיקר. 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 פרוזה. איפה אנחנו? der Prosaiker, kann ich das משקפיים? יש שם נקודה, יאיר? לא, לא. No. Und sei weil zwischen die jüdischen Schreibers von 20. Jahrhundert, 20, ist ein glänzlicher Orator, was Schmidt seine Zuhöres mit seinem Litwisch, Jiddisch und mit seiner natürlichen Rhetorik, wo die Gräsie verführt kein Wohl nicht der Zuhörer, nur der ganz die Ikar-Thema von seinem Referat. זהו, זה נקודה כאן. תגיע לנקודה ותנסה לתרגם. הכוונה שלי כשאני מבקש מכם לתרגם טקסט כזה שהוא קל יותר מהפרוזה והשירה שקראנו, זה כדי שנתרכז בתרגום לאותם מילים שאתם לא מבינים. הרוב אתם ודאי תבינו, אבל עדיין יש רווח גדול בזה שאתם צריכים לתרגם, כי אתם תלמדו עם ההנחה שלי נכונה, והרוב אתם מבינים, כשיש מילים בודדות שלא מבינים, אז תוכלו לזכור יותר טוב. כן, תתחיל יאיר לתרגם. חיים גראדה, בספרות היידיש, הוא בלעדי, הוא אוניקום יחיד. ומה? אוניקום זה יוניק, בלעדי. לא בלעדי. לא בלעדי, אוניקום מיוחד במינו. ייחודי? ייחודי, נכון. ומה הפירוש ייחודי? השתמשתי במילה אוניקום, במובן שאין סופר אחר שמגיע לרמותיו. ולמה? זה אני מנסה להסביר בהמשך. כן. סיוויילר צריכים זיך אויס די הפואט, שהוא החשיב את עצמו
כי הוא החשיב את עצמו כמשורר. האם המילה הכשיר, איך אתה מתרגם, איך המילה ביידיש? צייכן זיך. צייכן זיך אויס, מצטיין. מצטיין. חשב את עצמו, הוא שייך את עצמו כמשורר. לא שייך, הצטיין. הצטייר. מצטיינות. זיך אויס צייכנן ביידיש. תראו, המילה צייכן זה ביידיש, איך אומרים בעברית? האם מישהו מגיע לו 8, 9 או 10? ציון. אבל משם, ציון, כן, אבל משם זיך אויס צייכנן, הפועל, להצטיין. אולי זה קשור גם לציון. כן. עכשיו צריכים להזיז את הדף. והפואט ומביא. איפה? בעמוד הבא. כן, אבל איפה בדיוק? פרוזאיקר. בהתחלת העמוד. פרוזאיקר. פרוזאי. Und sie weilt zwischen die jüdische Schreibers und sie weilt zwischen die jüdische Schreibers בין הסופרים היהודים. כן, אבל כתוב שם צי וייל. צי וייל. מה זה? אונסאי. weil משום weil zwischen die jüdische Schreibers, משום שבין הסופרים היהודים, נכון. במאה ה-20, איזו גלנצדיגר אורטור. אורטור. כן. המילה גלנצדיגר. גלנצדיקר כנראה, איך כתוב בדיוק? גלנצדיקר. זה אולי גלנצדיקר. זוהר, הוא בולט, הוא מאיר. מבריק, כן. זה בא מהמילה גלנץ, שזה... כן, אוקיי. אורטור. אורטור. מה זה אורטור? אורטור זה נואם. כן, הלאה. Was mit zu zuerst mit sein Litwisch-Jiddisch und mit sein... מה זה המילה שמיט צו? צו שמידן, זה הפועל. שמיט צו. הפועל הוא צו שם הפועל. Was schmidt zu sein, zu schmiedet. איך אתה מתרגם צו שמידן? Schmied zu seine zuschmiedet, zuschmiedet זה... מה זה שמיד ביידיש? אולי שומע, נשמע? לא. אני לא יודע. שמיד זה מי שעובד, איך אומרים בעברית? זה שחרש ברזל. נפח. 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 עכשיו, הפועל צו שמידני, כן, מה עושה הנפח, כן? הוא מחבר בין חתיכות ברזל וכולי. צו שמידני צוהרר, הוא מרתק את השומעים. הריתוק זה כמו ריתוך, כן? הוא מדביק אותם בשפה שלו הליטאית, הוא מושך אותם. הוא מדביק אותם אליו כנואם. בשפה הליטאית, ומזין נטור לך רטריק, נטור לך רטוריק, עם הרטוריקה הטבעית שלו. לא כתוב נטור לך, אלא נטיר לך. לא, כתוב נטור אלר. נטור אלר. נטורלר. יש ריש... יש עין אחרי הריש? כן. אז ביידיש כשיש עין צריך לשמוע אותו. נטורלר, רטורי. רגע, אני רוצה להגיד, לא יודע אם זה ברור, אם אני אומר נטורלר רטוריק, מה אתם מבינים שאני מנסה להגיד? נואם כאילו, לא אגיד מלידה, אבל הוא אומר את זה בצורה טבעית.
כן, כוח משיכה בדיבור, אוקיי. רטוריק? גם יחיאל, מה ההבדל בין נטורלר ונטור לחר? נתיר לחר. נטיר לחר? נתיר לחר זה טבעית או רגילה. נטורלר זה רטוריקה מעצם בריאתו, מלידה, מהטבע. אין הרבה הבדל, זה פחות או יותר, אבל המילה רטוריק, אני יודע שאתם יודעים בלועזית מה זה רטוריקה, אבל אני רוצה לתת הגדרה מילונית של המילה רטוריקה, כי כולנו משתמשים בזה, אבל לא חושבים עד הסוף מה זה אומר. לא אבקש... אולי סגנון. כן, אבל זה יותר מזה. לא אופן הדיבור שלו. מה? צורת הנאום שלו. רטורי. כן, אז זה יותר עמוק מזה. לא אבקש מכם לחפש במילון, אני אגיד מה שאותי זה תמיד עניין, מה בסופו של דבר, בשורה האחרונה, הכוונה עם המילה רטוריקה. תראו, ביוון, כן? ביוון, בחינוך של הנער ביוון, היה מקצוע שהם קראו לו טריוויום. טריוויום. 3 מקצועות בחינוך של הנער היווני. אחד המקצועות זה היה רטוריקה. והכוונה הייתה, ועד היום תמצאו את זה במילון, ורק אולי בהסבר יותר רחב, רטוריקה זוהי היכולת להשפיע על השומע, לעשות מה שאתה רוצה שהוא יעשה. תודו את האמת שלא שמעתם אף פעם הגדרה כזאת. נכון. לא. כי הרטוריקה ביוון, הנואמים שהיו נואמים בשוק, הם היו צריכים להניע את הקהל ללכת אחריהם. הם היו צריכים במילים לגרום לקהל לפעול, להיות לצידם וכולי. זה קצת לכיוון הדמגוגיה. מה אתה אומר? זה קצת לכיוון הדמגוגיה. אתה צודק במובן הזה, כאשר הרטוריקה, כאשר הנואם משתמש ברטוריקה שלו, בכוח ההשפעה שלו, כדי להכריח את הקהל לעשות דברים רק לטובתו ולא לטובת הקהל, זה דמגוגיה. אבל רטוריקה כשלעצמה, תלוי איך אתה משתמש בה. אם אתה משתמש בה, זאת אומרת, איך שאמרת, יש לך סגנון שדרכו, אתה משפיע על הקהל שיבין במה אתה מאמין, ואתה גורם לקהל להאמין במה שאתה מאמין, ואם זה דבר חיובי ולא לנצל את הקהל. אז זה כבר לא דמגוגיה. אפשר להגיד שכנוע? כאילו יכולת שכנוע? נכון. יש רטוריקה ושכנוע, אפשר כמעט להגיד שזה סינונימים. עכשיו, כדי גם אני לא רוצה להסתמך על... בהזדמנות תסתכלו במילון, תראו, מילון זה מכשלה, כי כשמסבירים מילה אחת במילה אחרת לא אמרת כלום. אני מסתכלת כאן במילון ואני רואה רטוריקה, רטוריק, זה ההסבר שזה... זה מצחיק מאוד. נכון, כי לדמגוגיה יש גוון שלילי, לרטוריקה לא. נכון. רטוריקה זה כאילו תורת הנאום, מלמדים, כן. כן, תורת הנאום כדי להשפיע, ולהשפיע לטובה כמובן, לא... דמגוג, בלי להיכנס לפוליטיקה, אבל דמגוג קלאסי,
זה כמובן נתניהו. כן, נכון. זאת אומרת, כאשר המטרה היא פוליטית ולא באמת ציבורית אמיתית. כשיש בה גם הרבה שקרים, הרבה חצאי אמיתות. כן, לא ניכנס לפוליטיקה, נמשיך. כן. Wo Digressie verführt, kein Mal nicht dem Zuhören. עד פה. תנסה לתרגם את המשפט הפשוט כביכול הזה. הבו זאת אומרת רטוריקה שבה, כן? איפה שדיגרסיה זה שלילי. לא, דיגרסיה זה לא שלילי. דיגרסיה זה, פרפיר זה הובלה. דיגרסיה? לא, בדיוק פרפיר זה שלילי. דיגרסיה, בלה, איך היית מתרגמת את המילה דיגרסיה? זה סוג של סטייה מהנושא, או אני לא יודעת בדיוק איך לתרגם במדויק. אני הייתי מציע סטייה מהקו הישר של הדיבור. זה לא אומר בהכרח שהסטייה היא שלילית. יכול להיות סטייה לצורך הבהרה נוספת. כן? עכשיו, ווס פרפירט, זה שלילי. זאת אומרת, פרפיר מוביל אותך לרעה. אז אני אומר, רטוריקה אצל גראדה זה דיגרסיה, יש בה דיגרסיה, אבל שלא מובילה אותך לסמטה לא לעניין, אלא nicht zu hören, nur der ganz die Icke-Theme von sein Referat. Kein Mal nicht dem zu hören, אף פעם לא לשמוע, nur... רגע. מה זה צוערר לדעתך? סליחה? מה זה המילה צוערר? צוערר, מה ששומעים. לא. צוערר זה שם עצם, זה השומע. היא הקהל ששומע. צוערר זה שם עצם, האדם ששומע את הנאום של גראדה. השומע, המאזין. נכון. המאזין, nur der ganz die Icke-Theme von sein Referat. עד פה. כן, עד פה. nicht zu hören, nur der ganz die Icke-Theme, אלא זה בסך הכל der ganz die Icke-Theme, הנושא העיקרי, מה זה der ganz? der ganz die Icke-Theme, מה זה der ganz? סליחה? מה פירוש המילה der ganz? der ganz זה העיקר, הכל. לא. זה בסך הכל. כשאתם נדרשים לתרגם, יש נטייה טבעית לברוח ממילים שלא מבינים. נכון. der ganz משלים. לא ידעתי. עכשיו, ganz זה שלם. der ganzen, כן? הדר אמרנו בעבר שזה פרפיקס שאומר להלכת דרך ארוכה עד להשלמת המשימה. עכשיו, מי משלים? מה משלים? הדיגרסיה, פרפירט נישט, היא לא מסיתה את השומע מדרך הישר של ההבנה, אלא משלימה, כן, der ganz. אוקיי, der ganz משלימה, כן, זה הגיוני, כמובן. der ganz, die Icke-Theme, את התמה העיקרית. של הנאום, של גראדה, כן. התמה העיקרית, von sein Referat, ממשהו, מהנאום שלו. כן. אנה עוד לא הגיעה? לא. הנה, היא בדיוק נכנסת. אוקיי. אנה, מה שלום הפקקים?
רגע, תן לה לנשום. אנה, היי. כן, שלום, שלום, סליחה, I wrote you mail. I will be late, sorry. It's only the problem with my senior in family, so סליחה. אוקיי. אוקיי, בסדר. אנחנו חיכינו לך, כן? כן. טוב. בלה, המשפט הבא. רגע, אני רוצה... אנחנו בעמוד 27, we are at page 27, and we are still reading the introduction, yes. Introduction, synopsis, introduction. To Grade's speech. We haven't reached the speech itself. So we are now at, we finished the sixth rows, and Mirfilin. Okay, בסדר. בלה, לפני שאת קוראת. אוקיי. מירפילין, כן, בבקשה, סליחה. לפני שבלה קוראת, אני רוצה להגיד שכאשר יאיר היום קרא את המשפטים שהוא קרא, אני שמתי לב שהיידיש הזאת, הדיסקורסיבית, המחקרית, לא פרוזה ולא שירה, עדיין קשה. נכון. מספיק, כדי שאני אתעקש. אני חושב שבלה הבינה את הרוב, אבל יאיר התקשה, ואני מניח שגם אנה תתקשה. אז מה שאני זוכר שדיגרסיה זה נקרא סטייה. כן. I have just the question. It's about now we are have introduction about the Grade speech. It's not about his poem, but about his speech. Yes. Right. Yes, Anna. Okay, בסדר. We are explaining in which conditions and where he gave his speech, and what is the quality of his speech, of his oracle. Professor, but I found some information in Polish book about the Grade, and was that he have the speech in after he received ikuf from the poemat Musarnikes. It's about this or not? Other speech? Oh no, not at all. We are speaking about Grade is an orator. He spoke in many places, in many occasions. We are now speaking about the first speech he gave in Canada, the public library of Canada, before Jews which understand Yiddish. בסדר. טוב, בסדר. בסדר, תודה. אוקיי. אנה, המשפט הבא. סליחה, בלה. אוקיי. Mirfilin hören die Grades Jiddisch, als beim heutigen Tag und viele im 20. Jahrhundert ist schwer zu finden an naturellen Jiddischreder wie Graden, was lässt uns hören nach dem Churban das lebendige Jiddisch-Wort von jedem zwischen beide Weltmilchomס. אוקיי, אני מציע בלה, לאור מה שראיתי שזה לא הרבה יותר קל כמו שחשבתי, שנעשה כמו כשאנחנו קוראים פרוזה או שירה, תחזרי על 2-3 מילים ואז תתרגמי. אוקיי. Mirfilin hören die Grades Jiddisch. זהו. אנחנו מרגישים, כששומעים את היידיש של גרדה, כן. אז beim heutigen Tag, שבימים אלה, למרות שזה יום זה, תוג זה אחד, שביום הזה, und viele im 20. Jahrhundert
ואפילו במאה ה-20, is schwer zu gefinnen, קשה למצוא, הנטורלן יידיש רדר ויגרדן. רדנר. יידיש רדר, כן. רדר כתוב? רדר, יידיש רדר. אוקיי. קשה למצוא דובר יידיש מלידה כמו גרדה. זאת אומרת מלידה. כן, נטורל. בלה תרגמת. מנטורה, מטבע, אבל בלה תרגמה נכון מלידה. כן, אוקיי. דובר יידיש מלידה כמו גרדה, was lost uns Herren noch dem Churben, אשר מניח לנו לשמוע אחרי החורבן, אחרי השואה, das lebendige יידיש וורט, את המילה, השפה היידיש החיה, von Jeden zwischen beide Weltmilchomes. השפה היידיש החיה של יהודים בין שתי מלחמות עולם. הכוונה במשפט הזה, הארוך, זה שבימינו אין כבר כמעט אנשים, אני מוסיף, שמדברים יידיש תאית, כמו שדיברו בין שתי מלחמות העולם. הם כבר לא קיימים. כן. האם אתם, אני שואל את אנה, את יאיר ואת בלה, האם אתם כיום שמעתם איזה יהודי מווילנה, שהוא נשמע כמו אחד שהיה בין המלחמות, ועדיין היום אפשר לשמוע אותו? לא. איפה? בישראל? בכל מקום. בכל מקום, בחוץ לארץ, בישראל. האמת, אתה יודע, אני לא זוכרת איך קוראים לו, לפני כמה שנים היה בארץ איזה חוקר, אני לא יודעת מאיפה הוא, בארצות הברית. את מתכוונת לדוד קץ. לא דוד קץ. מישהו אחר, זה היה כבר לפני איזה 5 או 6 שנים שהוא היה בארץ, ובאיזה מפגש שמעתי אותו מדבר, וזה הייתה יידיש ליטווק, חבל על הזמן, פשוט כמה ליטווק זה היה. על מה הוא דיבר? דיבר על אותם עניינים, על כמה מדברים יידיש בארצות הברית, כמה יודעים יידיש, כמה מתעניינים. על רוסקס? לא רוסקס, אני צריכה לחפש ביומן שלי מאותם שנים, אני אחפש ואני אמצא. העובדה שאת אומרת ששמעת אדם אחד כזה, זה אומר שרבים אין. תראה, יכול להיות ששמעתי פה ושם אנשים שמדברים יידיש ליטאית, ואמרתי, אוקיי, זה ניב של יידיש, אני לא יודעת בדיוק לאן לשייך אותו. אבל הוא, קודם כל, הוא הציג את עצמו בתור יידיש ממוצא ליטווק. ואני זוכרת באמת ששמעתי את המילים, הייתה איזו מילה, טוב, הזיכרון שלי, אנחנו לא נאתגר אותו. שבאמת זה היה בשבילי, מהפויליש יידיש שאני נחשפתי אליה, זה היה משהו זר לגמרי. באיזה הזדמנות זה היה? באיזה מקום? זה היה בתל אביב, באוניברסיטת תל אביב, זה היה בקורס קיץ נדמה לי, הוא בא לדבר, נתן איזו הרצאה בקורס קיץ, אתה יודע, שהם נותנים באוניברסיטת תל אביב לסטודנטים, אבל אני אמצא את השם שלו, אני אחפש באמצע. צריך להיות כתוב לי ביומן. תראה, אבא שלי דיבר... מי יודע ליטפקי ממוסר, כן? ממוסר. ניגון, גם זה יש בישיבה, אנחנו מדברים על מוסר, על פילוסופי מוסר, זה כמו זה חיה, זה
סליחה, זה מסילת ישרים, מסילת ישרים. כן, זה ספר מוסר של רמח"ל. כן, כן, זה אני לדפק מין מוסר, כן. כן, אבל יאיר רצה להגיד משהו, כן. אני אומר שאבא שלי הוא מבריסק, והיידיש שלו היא לא רחוקה מהיידיש הליטאית. הוא מבריסק ודאי, זו יידיש בהחלט ליטאית. לי הייתה דודה מבריסק, ברסט ליטובסק. ברסט ליטובסק, אבא שלי נולד בברסט ליטובסק, נכון. זהו, אז זו יידיש שאני שמעתי הרבה, והיא באמת יידיש ליטאית. נכון. כן, יפה. עכשיו בילדותי, כל האנשים בכפר הס, דיברו יידיש ביניהם. כל אחד דיבר יידיש. החברים של ההורים שבאו הביתה, הדודים, כולם דיברו יידיש. אין לכם הקלטות? לא, זה היה השפה שהם דיברו, ככה הם דיברו. אני זוכר שהיה ויכוח אם את האספה הכללית יעשו ביידיש או לא. בסוף החליטו לא. אספה הכללית עושים בעברית כי הנוער גם צריך להבין. כפר הס זה מושב? זה מושב, כן. אני נולדתי במושב. לא ידעתי שזה על תורת הליטאים שם. כן, זה לא ליטאי, היו גם כמה פולנים, לא הרבה, אבל בעיקר זה כן. אמא שלי לא, שמפלח וולין, דיברה יידיש אחרת. אבא שלי היה אומר, ווס ist die gesagt, אז היא הייתה אומרת, ווס ist die gesagt. זהו. הרי אני פעם אמרתי לכם, אבל אתם ודאי לא זוכרים, הרי פה בארץ, מי שאשם על היחס השלילי ליידיש, זה היהודים שדיברו יידיש דרומית. כי איך היו אומרים כשרצו להקנית ולדבר שלילית על יהודים? ווזווס, נכון? ווזווס. עכשיו ווזווס זה אלה שלא אמרו, זה לא הליטאים, כי אם זה היה בגללנו הליטאים היו קוראים לנו ווסווס. נכון. הליטאים אמרו ווס, בדרום אמרו ווס. מה זה דרונית? אלה שאמרו ווסווס, כן. סליחה, פרופסור, מה זה דרונית? סליחה? מה זה דרונית? רוסיה הדרומית. דרום רוסיה. דרום. דרום, אוקיי, דרונית. כן, לא ליטא, כן, לא הצפון. טוב, אז בלה עוד משפט, אחר כך ניתן לאנה. כן. Euch der Inhalt von seiner Redes und der Schmuestil seiner wie ein Orator haben besonderen Kischef a lebendige Dermonung von der Jiddisch, was ist heint sehr schwer zu hören, wie a Schwabe sprach. כן. Schwabe. כן. אוקיי. זה אנה יודעת, וזה אולי בלה לא יודעת. מה זה שווה שפח? Schwabe. אולי זה יודע, ז'אבה. כן, you can say, no, you can say. No, you can say to somebody, go quickly, schwabe. לא עכשיו, אנה, לא עכשיו, נתחיל מההתחלה, כן. Euch der Inhalt von seiner Redes, גם התוכן של הנאומים שלו, und der Schmuestil והסגנון של השיחה, של השיח, השיחה, הדיבור, זיינר ואן אורטור, הסגנון שלו כדובר, כנואם, הובן הבזונדרן קישף, יש להם כישוף מיוחד, קסם מיוחד. כן, רגע, האמת ש... תראו, מה שכתוב במאמר הזה, עברנו ביחד עם מרים, אבל הרבה מהמילים הם שלי. שאני אגיד כישוף מיוחד, שזה לא, בצחוק אני אומר, זה לא מדעי, מה זה כישוף? כישוף זה לא מדע,
כשאני אגיד דבר כזה, זה אומר שאני הוקסמתי מהיידיש שלו, ואנחנו כשנשמע עוד מעט, כן, את הנאום שלו, על סופרי יידיש בברית המועצות, אני אצביע, אני אראה לכם מה אני מתכוון בכישוף, כן? בשפה, הייתי קורא לה מופלאה, שרק רדה ידע להפעיל, להגיד. טוב, הלאה. הלבדיקה דרמונונג, זיכרון חי, לא זיכרון. תזכורת חיה, תזכורת חיה, von der Jiddisch, was ist heint, sehr schwer zu hören, תזכורת חיה של יידיש, שכיום קשה מאוד לשמוע, כמו שפת... רגע. אם את אומרת קשה לשמוע, זה לא אומר שהיא קיימת ואז לנו קשה לשמוע. לא, אין לשמוע אותה. היא לא בנמצא. בדיוק, כן. wie השבב שפרח, כמו שפת צפרדעים? מה זאת אומרת? לא, נפלת. נפלתי? אוקיי. נפלתי, אוקיי. אנה, מה זה שבב ושפרח? תעזרו לי לקום בבקשה. שבב, it's... Even now, nobody knows from the young generation. Żwawo, it's mean very quickly, but for example, you can run żwawo, you can speak żwawo, and nobody will understand you because you speak blah, blah, blah. So everything very quickly. אוקיי, רגע, אבל זה יותר מזה. המילה שבבה, אני הייתי מתרגם כשפה חיה. כל דבר שהוא חי, זז מהר, פועל מהר. שבב, איך אומרים חיים בפולנית, אנה? życie. życie. זה דומה, כן, זה דומה. זה דומה, אבל אנה צודקת, כן? זה חיה וחיונית, כן? תזזיתי אולי? תזזיתי? זה אני לא יודע. זה אני לא הייתי, אני לא יודע עד כדי כך. אני לא יודע פולנית ולא יודע עד כדי כך פולנית. אבל הכוונה היא שפה חיה חיונית. אוקיי, אנה תנסי משפט הבא, את קוראת משפט עד לנקודה, ואז את חוזרת ביידיש על 2-3 מילים, ומנסה לתרגם. אבל קודם את קוראת משפט שלם עד לנקודה. בבקשה. Dem Referat, was mir bringen, do hat gerade gehalten שבס. שבת. כן. שבס. Der Siebenton. dem Siebten, השביעי, שבת השביעי, dem Siebten. כן, נכון, כן. דצמבר, 1958. wegen sehen seine Überlebungen wie Fleet in Polit, Russland, בייס. כתוב בית, אז זה בייס. כן, בייס. der zweiter Welt מלחמה. נכון, מלחמה. zweiter Welt, נכון, druga światowa wojna. Das ist a seltene Edotschaft. לא, רגע. Das ist a, מה המילה הבאה?
Das ist a seltene. נכון. Edotschaft. לא. Edotschaft. איזה אני לא יודעת. לא, זה מלשון עדות. Das ist a seltene Eidesschaft. עדות, כן. איזה Schaft wegen sein Bekanntschaft. זין, שני יודים ופתח זה אי, זין. Sein Bekanntschaft mit die jüdische sowjetische Schreibers mit welche hat gelebt und sich גחברת. אני מנחש שהיה חבר שלו. כן. זיך גחברת, כן. בייס, זין גולס, גלות. גלות, גולס. מילים עבריות, כן. פוליס. איזה אותיות? פליט. in Moskwa zwischen die Jahren 43, כן. זהו. אוקיי. אוי. לא, זה כתוב סווישן דיון בין השנים 1943, וצריך להיות עוד איזה שנה, לא? כן, אנה אמרה, 45. הוא 1945, אוקיי. זה היה משפט מאוד ארוך, עכשיו את קוראת 2-3 מילים ומתרגמת. אבל קודם ביידיש 2-3 מילים. את תחליטי כמה מילים את קוראת, כן. דם בפרות. רפרט. because I have something wrong. רפרט, נכון. רפרט, was mir bringen. Das hat רגע. דם רפרט was mir bringen. תנסי לתרגם. רפרט, דם היסט רפרט. כן. was mir bringen to you, mir it's it's to our mir bringen was to us. בואי נגיד ככה. דם רפרט את ההרצאה ווס אשר מיר ברנגן שאנחנו מביאים, שאנחנו מביאים. עכשיו עוד כמה מילים ביידיש. Das hat gerade לא, דם רפרט ווס מיר ברנגן דו. עד פה. הרפרט, ההרצאה שאנחנו מביאים כאן, דו. שאנחנו מביאים כאן, כן? זאת אומרת, אנחנו מסבירים במבוא שהרפרט, ההרצאה שאנחנו מביאים כאן, עכשיו עוד כמה מילים, עוד גרדה, gehalten Shabbos.
שבס. כן. רגע אחד, איפה הפועל כאן? גהלטן. זה רק חלק מהפועל. הוד גהלטן. הוד גהלטן. אז ההרצאה שאנחנו מביאים כאן, הוד גהלטן גרדה, הוד גרדה גהלטן. הלטן הרפרט, איך היית מתרגמת את ההלטן הרפרט? To show, no, not to show, to present. To deliver, נכון. אז גרדה, את ההרצאה הזאת הוא הרצה, כן, הוא הציג, שבס, 7 בדצמבר 1958. כן, there was the time, exactly the date when he was present his referat. עכשיו, אני שואל את כולכם, רק רגע, אני שואל את כולכם, בשבת אומרים רפרט בקנדה? כן. מה אתה אומר, יאיר? זה קודם כל יכול להיות שזה מוצאי שבת. נכון. ומה, מוצאי שבת, נבוך את דקמתו באיזה, אחרי שיוצאת השבת, איזה מין זמן זה להרצות במוצאי שבת בספרייה ציבורית בקנדה? נו, אחרי שחוזרים מבית כנסת, הולכים לשמוע הרצאה בספרייה, מה הבעיה? בקנדה, היהודים ב-1958, יש להם זמן, כן, אחרי השבת, לעשות התכנסות תרבותית בספרייה הציבורית. עונג שבת. עונג שבת. עונג שבת, נכון. תמשיכי אחרי התאריך, אחרי 1958, עוד כמה מילים ביידיש ואז תתרגמי. wegen seine Überlebungen wie פליט, אני לא יודע מה זה. פוליט. פוליט. כפליט, כן. אז רגע. wegen about this Überlebungen, the life Überlebung. לא, Überlebung זה, איך נגיד באנגלית? חוויות? His experiences. experience. החוויות שלו, כן. מה שהוא חי והרגיש בעצמו, ההרצאה הזאת הייתה על החוויות שלו, מה שהוא חווה, מה שהוא חי, מתי? תמשיכי. פוליט. פוליט, אני לא יודע מה זה פוליט. רפיוג'י. רפיוג'י. Not גלות? סליחה? It's not גלות, the refugee גלות? Not necessarily, no. אתה רפיוג'י, בואי תמשיכי לראות, אז נראה איפה הוא היה רפיוג'י. הרי הוא ברח מווילנה לרוסיה. כן. גלות זה כשאתה יוצא מישראל, מארץ ישראל לחוץ לארץ. אבל כשאתה בורח מווילנה לרוסיה, זה לא גלות. כן. גלות זה מושג ארץ ישראלי, כן? אוקיי, הבנתי עכשיו. אוקיי. ידעתי את הפליט. In רוסלנד, אז הוא ברפרט סיפר על מה שהוא חווה, מה שהוא חי, כשהוא ברח מווילנה לרוסיה. לרוסיה. בייסדר צווייטר ולט, before the... Not before. During, exactly. During, נכון. During the second war. נכון. עוד כמה מילים ביידיש. כן, das ist seltene Edutschaft. Das ist a seltene Eidesschaft. Eides. לשון עדות.
עדות זה עדס ועדשה. תנסי לתרגם, דוס איז seltene Eigenschaft. מה זה דוס? אני שואל אותך שאלה כזאת. This is. מה זה דוס? דוס, this is. מה זה דיס? מה זה דיס? על מה מדברים? What is this? What is that? DOS is מה זה הדוס? This was כן, אבל אני שואל אותך, מה זה הדיס הזה? על מה מדברים? עכשיו אני מבולבלת. לא, את לא צריכה להיות מבולבלת. כשאומרים דוס, זה מה שאומרים באנגלית a demonstrative adjective. אוקיי, דגרמה. הדבר הזה, מה זה הדבר הזה שאנחנו מדברים עליו? אנחנו מדברים על ההרצאה של גראדה. כן, דוס זה הרצאה. ההרצאה הזאת, כן, היא הזלטנה איידשפט. ההרצאה הזאת היא הזלטנה איידשפט. יאיר, מה זה זלטנה איידשפט? זה עדות נדירה. נכון. איידשפט, עדות, זה עדות. מה שהוא מספר על החיים שלו ברוסיה, זו עדות. זלטנה, המילה זלטן, זה נדיר. נדיר, כן. כן? תמיד ביידיש המילה זלטן זה נדיר. בלה, את הכרת את המילה? כן. אוקיי. אז אנה זה rare in English, rare, not often. Not often, okay. Not usual, כן. אז הנאום הזה של גראדה הוא עדות not usual, כן? נדירה, תמשיכי ביידיש. נדיר. wegen sein Bekanntschaft mit die jüdische sowjetische Schreiber. אז זוהי עדות נדירה wegen sein Bekanntschaft. About נכון. sein Bekanntschaft. Bekanntschaft is something with the government, yes? No. לא. Bekanntschaft זה היכרות. him who knew, those who knew. אז זה רפרט על ההיכרות שלו, כן? ההיכרות של גראדה מידי סובייטישה שרייבר. The Jewish Sovietish writers. נכון. זאת אומרת, גראדה מדבר בהרצאה הזאת איך הוא היה חבר והכיר, כי הוא היה במוסקבה, איך הוא הכיר את הסופרי יידיש הסובייטיים. עוד כמה מילים ביידיש. mit welcher hat gelebt und sich חברת. gehabert. פה. mit welcher, sowjetische Schreiber, mit welcher hat gelebt. Which, welche it's it's which? With which hat gelebt. כן, hat gelebt, was living, gelebt. נכון, אז החברות שלו עם הסופרים הסובייטים ביידיש, שאיתם הוא חי, הוא גחברת. Und sich gebrot bei... לא, מה זה גחברת? מה זה חבר בעברית? אני לא יודעת. את יודעת, אנה, חבר, חברה, חברים. נכון. זאת אומרת, הרפרט שלו מדבר על איך הוא הכיר את הסופרים הסובייטים ביידיש, ושאיתם הוא היה חבר, הם היו חברים שלו. גחבר, התחבר, היה חבר.
עוד כמה מילים ביידיש. בית זיינה גלות, גולס, כן. wie פוליט. עד פה. זאת אומרת, now we have the גולס. רגע אחד. הסופרים הסובייטים כותבי יידיש, מיטוול רוזיג חוות, שהוא היה חבר שלהם, באייס זין גולס וי הפליט. תרגום? בית is בית. לא, בית זה בזמן. During the time of Goles, the Galut, as a refugee. Yes, there was the refugee. He was the refugee. Okay, the Polish is refugee, but the Goles also it's the why he said Goles the Goles like the refugee. As a refugee. As a refugee. בשבילו להיות ברוסיה זה היה להיות מחוץ לווילנה. זאת אומרת, בשבילו זה היה כאילו גלות, אבל האמת היא שהמילה גלות פה משמשת לא במובן האמיתי שלה, כי גלות זה רק כשאתה חי מחוץ לארץ ישראל, אבל אנחנו השתמשנו במילה גלות when you live outside the normal place where you live generally. הוא היה מחוץ לווילנה, אז הוא היה כאילו בגלות. אבל זה לא היה גלות אמיתית, כי הגלות שלו זה מארץ ישראל, של כל יהודי. אוקיי, הבנתי. In מוסקבה, הוא היה פליט במוסקבה, כן. פליט במוסקבה, zwischen die Jahren 2 years from לא, לא, רגע, אנה. is between. נכון, זה לא צבאי, זה צווישן. between השנים 1943-1945. נקודה. יאיר. אני רוצה לשאול משהו. למרות שאמרת צווישן, זה בכל זאת זה לא בא מהמילה צבאי? לא. עכשיו, רגע, בלה. את שואלת שאלה מעניינת. אוקיי. מכיוון של בין, between, אז זה להיות באמצע בין שני דברים. נכון, גם טווין. נכון. טווין זה תאומים, שניים. נכון. אז יכול להיות שלינגוויסט אמיתי, לא אני, יוכל להראות קשר עם צבאי, אבל לצורך ההבנה המהירה שלנו, צווישן זה בין, ותשכחו לרגע את הצבאי, כי זה לא יעזור בתרגום. אוקיי. עכשיו, וואו. יאיר. רגע, לא יאיר. איך הספורטים במדינת ישראל, זה בלה אולי יודעת. במדינת ישראל, כן, אני לא מומחה לנהיגה, כי פסלו אותי פעמיים, כשלמדתי נהיגה, כן, נכשלתי פעמיים. למדתי הרבה שיעורים, ונכשלתי, ולכן מונחים בנהיגה, זה לא המומחיות שלי. ואפילו כאשר נכשלתי בפעם השנייה, אותו לילה עשיתי טעות של חיי, הלכתי ללמוד נהיגה בניו יורק, ואומרים שבניו יורק זה המקום הכי קשה ללמוד נהיגה, כי הם מאוד סטריקט, כן? הם מאוד חמורים, כן? ובאותו לילה שנכשלתי פעם שנייה, אני חלמתי חלום, כן, חלום בלהות, פעם אני אספר,
זוהי דיגרסיה לא לעניין. זה מעניין, תמשיך. על פי בקשת הקהל, אני אגיד מה היה החלום. זה היה פנטסטי. אני חולם באותו לילה, אחרי שנכשלתי פעם שנייה, שאני בבית חולים, שיש לי 6 רגליים, 4 רגילות, ו2 רגליים מדולדלות שלא מגיעות לרצפה, ואני משחק כדורגל עם הרופאים. זהו. וואו. אז זה היה מאוד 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 חמור. ואחרי זה ויתרת או שהמשכת ללמוד, או שהוצאת רישיון? לא, כאשר פסלו אותי פעמיים שם, אני בדקתי למה נכשלתי. הסיפור הרבה יותר ארוך, איך נכשלתי ועל מה פסלו אותי, אבל כנראה שכבר אז הראייה שלי, כן, אפילו שהיו לי משקפיים, הייתה בעייתית. כאשר המורה לנהיגה אמר לי, בבקשה לחנות, אז אני מתחיל לחנות, והוא פתאום אומר לי, רגע, אתה לא רואה את העץ מאחוריך? כן? וכנראה שהראייה שלי הצדיקה את הפסילה. היא לא הייתה מספיק טובה לנהיגה. אבל למה הגעתי לזה? זאת אומרת, אני רוצה... איזה מושג מתחום הנהיגה, אמרת שזה... זהו. אז רציתי, כן. כי אנחנו דיברנו על המילה צווישן. אז מי שחי פה בארץ בזמן המנדט, ואולי בהתחלת המדינה, היה מונח בהתנעת מכונית, שקראו לזה... איך? צווישן גז. בדיוק, יאיר, תודה. צווישן גז. תסביר לנו מה זה הצווישן גז. נכון. שהיו מעבירים מהלכים ידניים. אז בין מהלך למהלך היה לתת גז. איפה זה היה צווישן גז, יאיר? זה היה... עם תל אביב או עם ג'רוזלם? בכל הארץ. בכל הארץ. זוהי מילה שכנראה לא מהיידיש אלא מהגרמנית. כן. אז צווישן זה בין שני מהלכים. כן? נכון? כן, בין שני אמרתי. זהו. שמעבר ממהלך אחד למהלך אחר, היה צווישן גז, נכון. זהו. מעניין. עכשיו, סיפר לי, שכחתי אפילו כבר את שמו, כי זה נוגע להיסטוריה העתיקה שלי בספרייה הלאומית. היה בספרייה הלאומית במפעל הביבליוגרפיה, יהודי יקר ממזרח אירופה, שישב ורשם ספרים בעברית, ספרים רבניים, שנים הוא ישב, והוא היה שכן שלנו בשמואל הנביא. אנחנו היינו 7 דרום-אמריקאים שקיבלו מהסוכנות דירה כעולים חדשים, והיו 8 דירות. בשמיני ישב אותו יהודי והיה שכן שלנו, ועבד בספרייה הלאומית במפעל הביבליוגרפיה. היה יהודי למדן, והוא סיפר לנו עם המילה צווישן. הוא אמר שהוא הכיר פעם ילד, כן? אני לא יודע אם הילד היה בארץ או בחוץ לארץ, בפולין, ושאלו אותו איך קוראים איך קוראים באוטו, זה שכשיורד גשם זז. וישר. וישר. אז שאלו לילד, הוא כנראה ידע יידיש, כן? אז הילד אמר, צווישן וייזר. זה צווישן, כי הוא זז בין שני הקצוות, ווייזר כמו המחוק של השעון, שקוראים לו וייזר. כן? והוא נורא נהנה לספר לנו את החידוש של אותו ילד.
טוב, צריך לחזור לטקסט עצמו, ועכשיו זה התור של מי? של יאיר. כן. איפה אנחנו? Der erste Teil. Die Order. Der erste Teil von Referat in Itstiken Nummer bezieht sich zu Grades Memoiren und Haverschaft mit jüdischen Schreibers David Bergelson, Peretz Markinsch, Isik Pepper und andere. נקודה. עד פה. דור על 2-3 מילים ותתרגם. החלק הראשון, החצי הראשון. לא, רגע, לפי השיטה אתה חוזר על כמה מילים ביידיש ואז אתה מתרגם. Der erste Teil von Referat, החלק לא הראשון... טייל, רגע, סליחה. קודם כל זה לא טייל אלא טייל. טייל, סליחה. Der erste Teil von Referat, החלק הראשון, החצי הראשון של הרפרט, של ה... לא חצי. חלק. Der erste Teil. טייל, החלק הראשון. כן. החלק הראשון של הרפרט, ושל החברות עם ה... לא, שוב חוזר על המילים הממשיכות ביידיש. Also Grades Memoiren, הזיכרונות, ונחברשפט מדיידישה סובייטישה, והחברות עם ה... רגע, אתה דילגת על המילה הראשונה שהיית אמור לחזור עליה. סליחה, בצית, in Itstiken Nummer בצית, נומר בצית זה מספר נוכח. Der erste Teil von Referat in Itstiken Nummer. איך תתרגם? Itstiken Nummer. של המספר הנוכחי. נומר זה מספר, אבל כאן הכוונה בגיליון הנוכחי. בגיליון הראשון. אינסטיקן זה הנוכחי, נכון? כן. בצית, אני לא יודע מה זה בצית. זהו. אז לכן דילגת עליו, וזה בדיוק מה שאני צריך למנוע ממך לעשות. אני לא שמתי לב. בצית צריך. מי יכול להגיד? החלק הראשון של הרפרט בגיליון הנוכחי, בצית צריך. אנה, בלה? אני חושבת שזה מתייחס, למרות שזה לא תרגום מילולי. כן, אז בואו נחפש פונבן וקס ניפיס, מאיפה זה צומח המתייחס, זה נכון. אולי משתלב. לא, בלה צודקת, מתייחס, אבל למה המילה בציציך אפשר לתרגם אותה מתייחס? אולי אנה, בלה, יאיר יחשבו על המילה שעליה בנוי. ציין זה למשוך. בדיוק. ומה זה הפרפיקס בא? אתם זוכרים, כן, היסטוריה עתיקה של ראשית לימודינו על הפרפיקסים. מה מוסיף פרפיקס בא לפועל? אם לא, אז אני אזכיר לכם. בזמנו אמרנו וחזרנו 2-3 לא מספיק. הפרפיקס בא בפועל אומר שהפעולה חלה על כל האובייקט שהיא חלה עליו. למשל, שפיין, לירוק, הוטים בשפיגן, הוא ירק עליו וכיסה אותו ברוק. הוטים בשריבי, הוא תיאר אותו. התיאור חל על כל הדבר המתואר. בציין, משהו נמשך על כל הדבר שעליו מדברים. אז der רפרט בצית זיך. ההרצאה נמשכת על כל הדבר
שעליו היא מדברת, מתייחסת ל. אני לא יודע אם יצאתי בשלום בתיאור הקשר בין ציין להתייחס, אבל השתדלתי. האם הצלחתי? ואל תגידו לי כן כדי לרצות אותי, אלא לא. האם הסברתי איכשהו. לא, אני בלי להבין את המילה, הבנתי שזה מתייחס ל... כאילו... הבנת לפי המילון? לא, לא לפי המילון. לפי מה שכתוב, לפי הנוסח. אני אתן לכם דוגמה אבסולוטית, איך זה פועל. כאשר הסבתא שלי והאימא שלי הביאו מפינסק, ממזרח אירופה, הביאו פוך, כן, סמיכות, והיה צריך להתכסות בחורף. אנחנו לא היינו מתכסים עם הפוך עצמו, אלא היינו מעלים עליו, איך אומרים בעברית? ציפה. ציפה. נכון. אבל הפעולה של לחסות את הפוך עם הציפה, אם אני זוכר, מירום בדק? בצויגן. נדמה לי, כן? זאת אומרת, אתה מושך על כל הפוך את הציפה, בציין, לחסות אותו, את הפוך עם הציפה, כן? או תיקחו למשל את הפועל פרבן, לתת צבע, פרבן, כן? לצבוע. כן, כן, פרבן, זה קצת צבעי. אז יכוב בפרבט די קרטינקה, אני צבעתי את כל הגלויה. הבא זה שהפעולה היא על כל היחידה. אוקיי. אז קרטינקן זה פייג'? קרטינקה? פוסטקארד. פוסטקארד, כן. פוסטקארטה. כן. כתובקה. אוקיי. כן. אז הוא מתייחס לכל הזיכרונות של גראדה על החברות שלו עם ה... לא, תחזור על המילים ביידיש. סליחה. In Itzike Numen bezieht sich zu Grades Memorien und Haberschaft mit jüdischen Schreibers David Bertelson, Peretz Markisch, Itzik Pfeffer und andere. זה משתלב עם מתייחס לזיכרונות של גראדה והחברות שלו עם הסופרים הסובייטים, דוד ברטלסון, פרץ מרקיש, איציק פפר ואחרים. כן, שאלה סופרים חשובים, ויש עוד שמוזכרים בנאום שלו. בלה, המשפט הבא. Ort der Teil von sein Referat ist ein historischer Dokument, aber gelebte Eidesschaft von einem von unseren wichtigsten Schreibers vom 20. Jahrhundert, ein Dokument, von welchem wir können als Sachlernen, ein Dokument, was ist bis jetzt nicht publiziert geworden und wir drucken ihm da in der Begleitung von Heores, was Proben erklären mit Fakten, die Unionen und die Namen, was gerade der Mond. יופי. תחזרי על כמה מילים ותתאמרי. אוקיי. תראו, אני למד מהשיעור שלנו היום, שזה נראה שפה פשוטה, אבל יש בה כל מיני מכשלות, וטוב שאנחנו מתרגמים ולא, אני לא נותן לכם לברוח במילים שאתם לא מכירים. כן, בבקשה.
אבל אני רוצה להגיד לזכותה של בלה, כן, שאת כבר מורה, היית כבר מורה, אבל את מורה מקצועית, וכדי שלא תשתעממי, אני אתן לך כמה שיותר להסביר. כן. אוקיי. אות דר טייל פון זיין רפרט, הנה החלק של ההרצאה שלו, is a history חסר תרגום של המילה דר. את צודקת שדר זה יכול להיות הידיעה, ואז לא צריך לתרגם. דר טייל, החלק ההוא, אותו חלק. אותו חלק. הזה, לא ההוא. החלק הזה של ההרצאה שלו, הוא is a historischer דוקומנט, הוא מסמך היסטורי, בגלייבטה איידסשאפט, בגלייבטה זה מצורף? לא. לא, הנה, אז גם את יכולה ללמוד משהו. בגלייב, מה זה גלייב? בגלייב זה נקרא אמין. האמין. בדיוק, ויש לנו כאן דוגמה של השימוש בפרפיקס בא. גלייב זה להאמין. בגלייב זה חל על כל יחידת מה שאומרים, זאת אומרת אמין. הבגלייבטה, מה? אמין. עדות אמינה. נכון. von einem von unsere wichtigste Schreibers von 20. של אחד מהסופרים החשובים ביותר של המאה ה-20, von 20. Jahrhundert, הדוקומנט von welchen wir können Asach lernen, מסמך, דוקומנט, שאנחנו יכולים ללמוד ממנו הרבה, הדוקומנט, was ist bis jetzt nicht publiziert geworden, מסמך שעד עכשיו לא פורסם, und wir drucken ihm da, ואנחנו מדפיסים אותו כאן, in der Begleitung von Heores. In der Begleitung. In der Begleitung. אני מנסה בהערות המצורפות. לא, בגלייטונג. מי יכול? לא, את תרגמה לה, אבל בגלייטונג דילה. זה נשמע כאילו... זה נשמע כאילו באמונה. לא, זה בגלייבונג. סליחה, בגלייטונג זה אמין. אבל פה כתוב בגלייטונג. אמין, אמין. לא. זה היה קודם, יאיר. בגלייבן. פה זה בגלייטן. אנה? מה זה בגלייטן ביידיש? גם בלה יכולה להגיד. קשור, associated. לא. בגלייטן ביידיש. תסתכלו על המילון, כי זו מילה רגילה. מלווה? נכון. מלווה. איתה בגלייטונג בליווי. בליווי. אוקיי. אני הסתכלתי במילון, שלא תחשבו שאני כזאת חכמה. אבל זה באנגלית, בלה? לא, זה ביידיש. ביידיש. כן, נכון, אבל מה זה בגלית? איך אומרים באנגלית? נו. In the companion of. accompanied by. accompanying. בליווי הערות, in der Begleitung von Heores, בליווי הערות, was proven der Klären, שמנסות להסביר, mit Fakten, עם עובדות, die Unionen und die Namen, was gerade der Mond. את העניינים והשמות שגרדה
מזכיר. בדיוק. כן. נקודה? יש נקודה? כן. אנחנו נעצור כאן את הקריאה, אבל האם יש קומנטר או שאלות על מילים שקראנו היום, משהו שלא ברור? לאנה תמיד יש שאלות, אז אנה תשאלי. יש שאלות טובות תמיד. Because I don't understand many things, so... No, זה because you are interested. No, I'm just in my book. את מתעניינת בהרבה דברים, רגע, זה because you are interested in many things at the same time. כן. So he was also have the big evening. I am Der Große Grade was in the unser Tag in the 39. Also he have the referat. לא הבנתי מה שאת אומרת. No, I found in the book about the Grade that he have the many referat about his poemat, about his essay, like the unser Tag. He have also the referat about the... לא, בטח, גראדה היה מאוד ידוע בין שתי המלחמות. היו לו הרבה רפרטים. הוא אדם מאוד מפורסם בין שתי המלחמות, וגם במאה ה-20 בכלל. רק שבחינוך, אני תמיד כועס על החינוך במדינת ישראל, אף אחד לא מדבר על אחד האנשים, אחד הסופרים, שאני כתבתי ואני חוזר ואומר, שהוא הקלאסיקון הרביעי בספרות יידיש, ואף אחד לא אמר לי שאני לא צודק. כן. I would like, just 1 second, I would like very much to read, to find in Polish, in English, the poemat Mosarnikes, because I think it's very interesting. אז תשמעי, אנה, באנגלית תרגמו צמח אטלס על המוסרניקס, זה נקרא די ישיבה. קורט לויאנט הוא המתרגם. קורט לויאנט הוא תרגם מיידיש, צמח אטלס לאנגלית. די ישיבה, זה הרומן הכי חשוב של גראדה. כן, כן. ותוכלי למצוא אותו באנגלית, בהחלט. I will find, because I think it's very, very interesting. Synopsis. יאיר, בלה, שאלות, הערות, לפני שאנחנו מסיימים? לא. אוקיי, יאיר? רגע, אני עשיתי ליאיר מיוט, ועכשיו אני לא יודעת איך לשחרר אותו. הוא השתחרר? לא. יאיר, אתה שומע? יאיר עמות. טוב, כן, אני עשיתי לו את זה, כי הוא ענה לטלפון, רציתי, אני לא יודעת איך לשחרר. יאיר, תסלח לי. לא לוחצים עוד פעם על אותו דבר? זהו שאני מנסה, וזה לא... שומעים אותי עכשיו? הנה. כן, יופי, אתה שחררת, יופי. אוקיי, אני שחררתי. בסדר. טוב, אז אנחנו מסיימים כאן, ואוי, שכחתי את הדבר הכי חשוב. רגע אחד, רבותיי. כן. שכחתי את הדבר הכי חשוב. בלה ביקשה מאוד, שבמקום יום רביעי, שאצלה יהיה תפוס מעכשיו עם הנכדים בתל אביב, היא תצטרך לנסוע לתל אביב. היא ביקשה שנעביר את הפגישות ליום חמישי ל17:45. האם יאיר ואנה אתם יכולים? השבוע אני לא יכול ביום חמישי. אני לא, בלה, טרנסלייט. שבוע. את מבינה, אנה? Anna, will it be possible for you to transfer the class from Yom Revi'i, from Wednesday to Thursday on a permanent basis? From 5, it's my time 5, okay, בסדר. יאיר, מה אמרת לגבי יום? בסדר. באופן עקרוני יכול... רגע, מה אתה אומר? באופן עקרוני כן, אבל השבוע לא. טוב, אבל אנחנו חייבים להעביר כבר השבוע
מכיוון תראו, אני אראה אולי, אני אראה אם אני יכולה אולי להתחבר לשיעור מהבת שלי, אני לא יודעת אם זה יהיה אפשרי. אבל שם יש לך 3 נכדים שאת צריכה... זהו, זה לא ריאלי. לא ריאלי. Bella, it's only this week or always? No, always. בסדר. always. בסדר. רק רגע, אנחנו מכריזים עכשיו, יאיר, אני מצטער, אבל בלה לא תוכל ביום רביעי זה, מיום חמישי זה אנחנו עוברים, ממשיכים עם יום שני ועוברים ליום חמישי. For Tuesday, yes, for תמיד, Thursday. Yes, אנה. אחרת אנחנו צריכים לבטל את הקורס בכלל. אוקיי, בסדר. אז יאיר, יתר ימי חמישי, זאת אומרת, חוץ מהשבוע זה בסדר? אבל השבוע באופן ספציפי אני לא יכול. בסדר. Okay, אבל in the future you can, yes, Yair, you can be... Yes, no problem. אוקיי, הפגישה הבאה שלנו זה השבוע ביום חמישי 5:45 כדי לקשקש, ומקליטים ב-6. בלה, את סוגרת את ההקלטה? בלה? מה אתה אומר, יחיאל? את סוגרת את ההקלטה? כן, אני עכשיו סוגרת את ההקלטה. להתראות ביום חמישי.